ראש הישיבה הגאון הרב יעקב שפירא שליטא, בנו של מרן הגאון הרב אברהם שפירא, זכר צדיק לברכה, שזכיתי להכירו באופן אישי, היה הרב הראשי לישראל וראש ישיבת מרכז הרב, שהיה מופת של הנהגה תורנית וציבורית ושמירה על שלמות התורה, על שלמות ארץ ישראל ועל שלמות ואחדות ירושלים. שרים נכבדים לשעבר וחברי כנסת בהווה, ראשי ישיבות, רבני הישיבה ותלמידיה, סגן ראש העיר הרב אריה קינג, אוהבי ירושלים מקרוב ומרחוק, קהל קדוש ויקר, מכובדיי כולם. כי ששת ימים עשה השם. עם שמחה עצומה בלב אנחנו עומדים כאן בבית המדרש הגדול הזה, ישיבת מרכז הרב, במלאת 53 שנים לייחודה של ירושלים, עיר הקודש השלמה. אין כבית המדרש הזה המעוז הגדול של הציונות הדתית, שבו יותר מכל מקום אחר פורצת השמחה של ירושלים. סיסו את ירושלים גילו בה. אומרים שאין ירושלים בלי מרכז. ובאמת, כראש העיר ירושלים, השמחה הפורצת מכאן בלילה הזה נותנת לי כוח לעשייה הבלתי פוסקת למען ירושלים. ישיבת מרכז הרב הייתה ועודנה הקטר של הציונות הדתית, וכבן לציונות הדתית אני יכול לומר בלב שקט שהציונות הדתית היא קטר מוביל בירושלים. קטר מוביל של לימוד תורה, חינוך, התנדבות, שירות בצבא, מסירות לעם ישראל וארץ ישראל. זכינו, וגם אנחנו כציבור לוחצים על דוושת הגז, גם מחזיקים בהגה וגם מסמנים את המטרות שעליהם אנחנו רוצים להגיע. אחת המטרות, אבל לא היחידה, היא בתקווה לראות את ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. בעניינה של ירושלים הוא אבן דרך גדולה ומשמעותית בתהליך הגאולה של עם ישראל. לפני 53 שנים אוחדה ירושלים, גדרות התיל שחצו אותה הוסרו, עם ישראל חזר להר הבית, לכותל המערבי, להר הזיתים, ליריחו שלנו, לחברון שלנו, לכל המקומות הקדושים שלנו. ולאט לאט החלה מדינת ישראל לבנות בכל חלקי ירושלים. ומאז אנחנו רק הולכים ומאחדים את ירושלים יותר ויותר. אנחנו לא מחכים לראות את ירושלים הבנויה לשנה הבאה, אנחנו רוצים לראות אותה השנה הזו. אנחנו בונים אותה עכשיו. אנחנו בונים ומחזקים ונמשיך ונחזק את ההתיישבות חלקי ירושלים. בעיר דוד, במעלה הזיתים, בנוף ציון, בבית החושן, בכפר העברי ובכל מקום אחר. כל מי שצועד ברחובות ירושלים רואה כבר את המהפכה שאנחנו כבר עושים כאן. אנחנו בונים בנייה חדשה בכל רחבי העיר, ובקרוב מאוד גם בגבעת המטוס. אני רוצה מכאן להודות
לראש הממשלה בנימין נתניהו, שאישר לאחרונה בנייה נוספת של אלפי יחידות דיור בחומת שמואל, בנייה שבוודאי תעצים ותחזק את ירושלים. בכל העשייה שלנו אנחנו ממשיכים לבנות ולחבר את ירושלים. כן, גם בזמן הקורונה המנופים היו באוויר והעבודות על חיבור הרכבת הקלה נמשכו בכל רחבי העיר, בטח שאתם מרגישים איזה ישיבת מרכז הרב. אבל לא פחות חשוב מכך, אנחנו שומרים על ירושלים נקייה, כך שאנחנו רואים בעינינו שעשרה קבין של יופי ירדו לעולם ותשעה נטלה ירושלים. בוני ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס. בעזרת השם נעשה ונצליח. חג ירושלים שמח.